רגע לפני שנתחיל את התוכנית הזאת שנקראת גארבג' טיים, נקדיש את הסרטון הראשון לכל חובבי הגלגלונים באשר הם. אולי מספיק עם זה? גארבג' טיים, מיד מתחילים. ברוכים הבאים לגארבג' 2. מה זה היה הפתיח הזה? את מי מעניין גלגלונים בכלל? הגיע הזמן שנספק לכם דברים פרקטיים. טיפים לחיים טובים יותר. טיפים מאלו שבאמת הצליחו והם הכי טובים בתחום שלהם. או במילים אחרות, טיפ חשוב מלאו מסי הוא לואי סוארז. פוזיציון, תעשה בג'י. כן, אז אינדור. זה חברים, היה מידע חיוני וחשוב שכל אחד מאיתנו יבדוק אותו מחר על הבוקר. בזמן ששחקני ברצלונה עסוקים בהשתנות, שחקני ריאל מדריד פותחים פער בצמרת אחרי שברצלונה איבדה נקודות מול דפורטיבו, מה שאומר ששמח אצל הבלנקוס עד כדי כך שרונלדו משחיל את בייל באימון. מוערך, מכובד, להעביר לבייל כדור בין הרגליים זאת לא משימה קלה, בטח שלא קלה כמו להעביר כדור בין הרגליים של ילדים. אז הבחור החצוף הזה לא הסתפק באחד והתחיל פשוט לתקתק את כולם. כל הכבוד. נראה אותך מנסה לעשות תרגיל של כזה על מקצוען, כמו למשל פטריס אברה. הצליח לו. אבל מכל התרגילים האפשריים, העברת כדור בין הרגליים זוכה לכבוד גדול מדי. מה קרה להקפצה פשוטה מעל שחקן? תנו, זה הרבה יותר מרשים. יש גם את ההקפצה לא פשוטה בכלל מעל שחקן. מי שלא אוהב לראות שחקנים אחרים מובכים, אז אפשר פשוט להתלהב מהשתלטות מרשימה על כדור מהאוויר. מלהיב, יפה, מרשים, טכני, ואפילו לא מדובר על שחקן ברזילאי. הרי זה ידוע שהברזילאים יודעים לטפל הכי טוב בכדור. הם גם יודעים לטפל הכי טוב באלימות במגרשים. איך? הם לא עושים כלום, וכך הם יוצרים כאוס מוחלט. איזה יום, שמח לי היום, בית הבא, אורח לי היום. איזה יום שמח, יום של הפתעות, העולם מלא ניסים ונפלאות. איזה יום שמח, יום של הפתעות, העולם מלא ניסים ונפלאות. זאת מהומה במגרש הכדורגל, ומה מהומות בענפים אחרים, כמו למשל מרוץ אופניים בדרום אפריקה? אז שם מטורבטים יותר. המאומה היחידה שיכולה לקרות היא בגלל הרוח. רק בגלל הרוח. רוח, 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 למה לא תשכב לנוע? מן הבוקר תשתולל, והנה כבר בהלך. ולסיום, אני בטוח שכל אחד ואחד מכם תמיד רצה לראות מה קורה לאבטיח שמקבל מכת חשמל רצינית ביותר. אז למזלכם, זה הנושא המרכזי בסרטון הסיום שלנו. עד כאן, גארבג' טיים! Okay, connecting the positive lead now. Okay. See voltage? Yeah. 2 kilovolts. That's 6,000. You're over 9,000. Over 9,000! Over 9,000! 12,000 volts. All right, guys. Here's the main trigger. 3, 2, 1! Oh! Whoa! Oh!
dude! That's perfect! Okay, that worked way better than we thought it would work, and that watermelon was completely destroyed. I mean, look at the inside of that watermelon. That is not what a normal watermelon should look like on the inside. Super mushy.